דוקטור דרימר, רפואה אולטימטיבית. ממשיכים מהרדר, רדר, חותם אנרגטי אנושי קוסמי. הכוח, האנרגיה, האור, הבלתי נגלה, בלתי נראה, שהיא אנרגיה מוליכת מידע שחודרת אותנו בראש ועוברת המרה, נקלטת במוח, עוברת המרה בתוך המוח, מאנרגיה חיצונית קוסמית לאנרגיה ביולוגית. עכשיו, מה זה תורם לכם? אותה אנרגיה ביולוגית עכשיו הופכת להיות אנרגיית החיים שלכם. אנרגיית החיים שלכם, האנרגיה הביולוגית, יש אנשים שגם יקראו לה נפש, היא תמשיך בתוך עמוד השדרה כמוח שדרה שמייצרת אנרגיה תנועתית חיות והעברת מידע. כל עוד עמוד השדרה שלכם נמצא במצב מדויק, מכוונן, יושב אחת מעל, חוליה יושבת אחת מעל השנייה, בלי הפרעות, המידע הזה, האנרגיה הזאת תעבור בתוכו באופן מדויק ותזין את כל הגוף שלכם, ותכף אני אראה לכם איך. כל עוד זה עובר באופן חלק בתוך מוח השדרה, דרך מוח השדרה בעמוד השדרה, מידע עובר נכון, אנרגיה עוברת נכונה. עכשיו, לעומת זאת, אם תהיה לכם תקלה כלשהי בעמוד השדרה, במנח העצמותי או הדיסקי, וזה יפריע למעבר אנרגיה מובילת חיות ומידע דרך מוח השדרה שלכם, העצבים שיעבירו את זה לאיברים הפנימיים שלכם יכולים ועלולים להעביר את זה באופן שגוי. שזה יוביל את זה באופן שגוי מהמוח למוח השדרה ובחזרה לאיברים, או לאיברים ובחזרה לאותו מערך, כאן יכול להתחיל לכם חולי פיזי, חולי נפשי, רגשי, מנטלי, ושניהם ביחד. אז אנחנו רוצים לדאוג לשני דברים בעיקר. אחד, שהרדר שלכם, האנרגיה המדהימה הזאת, החותם האנרגטי אנושי קוסמי שלכם, שחודר אתכם בראש, נכנס לתוך המוח ועובר המרה לאנרגיה ביולוגית, לא לסבך אתכם, אבל האנרגיה הזאת, זאת אנרגיית החיות שלכם. ואנרגיית החיות שלכם צריכה לעבור באופן מדויק מהמוח למוח השדרה, למערכת עצבים לכל איבר ובחזרה למוח, כל עוד עמוד השדרה שלכם עובד באופן מדויק בלי תקלות. אנחנו דואגים לשני דברים. אחד, לזה שהזרימה הזאת תהיה נורמלית ותיקלט ותחזור כמו שצריך. שתיים, שלא יהיו לכם תקלות עמוד שדרה שיובילו לתקלות במוח השדרה, שמעבירות מידע באופן שגוי הלוך וחזור לגוף שלכם. ושאנחנו עושים את זה, אתם יכולים להיות בריאים ושמחים. תודה שצפיתם.